כן. מזל טוב לשני וחנן. מזל טוב לשני וחנן. אני מאוד רציתי לבוא אליכם עם אבא אמרו שאני כבר נהיה בישראל, אז הם יקחו אותנו לשם. טוב, אז זה הגרסה הלא מגולחת שלי. נראה לי שמחר אני אפוא גילוח לצילומים. נוצרים לכם דרישת שלום חמה מהגולה הרחוקה. אנחנו מאוד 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 היינו רוצים להיות, אבל נבצר מאיתנו. וזהו, אני יודע, בטח שמחה גדולה ומקום מקסים, אנחנו מדמיינים את זה. ונשארנו רק לאחל לכם מכל הלב אושר ואושר ואהבה וידידות וחמלה והבנה ורעות ואושר והפינס, פרידום, הרמוני אנד לאב, ונראה מה יצא בעריכה. יאללה טל, מה אתה רוצה להגיד? לא, נראה לי הוא רוצה שכח תצלם אותו ככה. שני וחנן, שאותך אפילו לא ראיתי בעצם. רציתי לאחל לכם שיהיה הרבה אושר, שיהיו הרבה ילדים. שיהיה בית. תהיה לאן לחזור אליו. זהו, אהבה ונשיקות. למרות שאנחנו רחוקים, אנחנו חושבים עליכם. היינו שמחים להיות שם, לחלוק את הטיפי עם מי ורון. וזהו, חיבוקים, נשיקות. טוב, חמודים, אז דרישת שלום ממני ומכל המשפחה המקימה שלי פה בבולה הרחוקה. זהו, ממש טוב. זהו. טל, אמרתי לכם להגיד ביי ביי. ביי ביי. ביי ביי לשני וחנן. ביי. נעשה לו את התמונה.